אנחנו ליום הזה ציפינו וצפינו אותו מגיע בתוך סט הכלים של החמאס בניסיון להכניע. האיום הוא לא איום קיומי על מדינת ישראל, אבל כלי טייס כזה, קטן ככל שיהיה, שיחדור למדינת ישראל ויפר את הריבונות שלה, מבחינתנו זה משהו שאנחנו לא מוכנים לקבל אותו. צריך להגיד שזה לא עשייה רק של האנשים שיושבים במערכת הנשק או בהגנה האווירית, יש שותפים רבים לעשייה הזו, אולם נרתמים בסופו של דבר לנקודה אחת, שהיא נקודת העירות. מה שאנחנו רואים פה זה שברים של עירות של אחד מהטיסנים שחמאס שלח לעבר ישראל. אנחנו רואים פה הרבה מאוד שימוש בטכנולוגיות מדף אזרחיות שזמינות לרכישה על ידי כל בן אדם בעולם באמצעות האינטרנט ומיועדות לחובבי טיסנאות. רואים פה חלקים של הגוף של הכטב"ם, רואים פה מעט משברי האלקטרוניקה שנותרו, דוגמה לשבר ממצלמת GoPro שככל הנקרא הייתה מזוודת על הטיסן, ורמת הטכנולוגיה שראינו באירוע הזה תאמה לציפיות המוקדמות שלנו בהקשר ליכולות החמאס. תראו, 23 שנה אנחנו עושים את המשימה הזו 24/7 יום יום, קופצים לאלפי אירועים אם לא הרבה יותר. בסופו של דבר זה משהו שהפר או ניסה להפר את הריבונות שלנו כמדינה, ואנחנו היינו פה בזמן הנכון, במקום הנכון, כדי לעשות את זה, וסיכלנו את המשימה.